חסדי אדוני יזכיר תהילות אדוני, קהל כל אשר ג'מולונו אדוני, ורצוב לבית ישראל. אשר ג'מולום כרחמוב וכרוב חסודוב, ויום הרחמיהמו בונים לא ישקר, ויהי לו עם למושיע. בכל צורו תום לא סורו, מלך פונו ובוש יום, באבותו ובחם לא סורו עולום. וי נטלם וי נסם כל ימי עולום, חסדי אדוני כי לא תומנו כי לא חולו רחמוב. ומלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו, כוסבוס יתנו על יושע ויהודו וירושלים. זרע מולקו ראשו חושב על היהודים לבדום, בלפור הג'ורו ללומו מול הבדום. רוע אלוהים את אשר זומם, או ירע ברנוב, הופכו לו בג'ורו לא הפרס אותו, או יושב לו ג'מולו בראשו. הציל עמו מידו יבאם, מכף רשועים פודו אותום. לא הניח אודום לא עושקום, היוכח עלי המלוכי, כי לא יתוש אדוני את עמו בעבור שמו הג'ודול. כי אוהיל אדוני לעשות את חם לא לרום, איך אתנחו אפרים, עמד ג'נחו ישראל. איך אתנחו חדמו, אשים אחו כצבועים, נפח עולי ליבי, יחד נחמרו נחומוי. לא עשה אחרון הפילו שוב לשחת אפרועים, כלא נוחי ולא איש, בקיר בחו קודוש ולא בו בריך. הנה ירנה אדוני אלוהים בממלוכו חתו, וישמתי אותו מעל פניו אדומו. אף אז כי לא אשמד אשמיד את בית יעקב, נאום אדוני כרחם אוב על בונים. ריחם אדוני על ירי אוב, ג'וברו חסודו עולנו, ולא חולו רחמו ממנו. זוכר בריתו איתונו, על יציר נעמו נבטיחונו. ככתוב על ידי משה נביאנו, אף גם זאת ביופום בארץ רויה וים. לא מסתים ולא רעלתים לחלותום, לא אופר בריתי איתום, כי אני אדוני אלוהם. לעולם אז כל עולם חסדי ובריתי נאמנת לו עם, ולא אשקר באמונותי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלאכו עולם, אשר קידשנו במצוותו וציוונו על מקרו מרעילו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלאכו עולם, שעושה ניסים לאבותינו ביומים רואים בזמון הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמון הזה. ואהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאוד ועד כוש, אבא ועשרים ומאום הדינו ביומים מוהם, כשב את המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירו בשנת שלוש למולכו, עושו משתה לכל שרו ועבודו, וחיל פורס ומודאי פרטמים, ועשורי המדינות לפונו, בארותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקור תפארת ג'דולותו יומים רבים, שמונים ומת יום ובמלות היומים מוהלה. עושו המהלך לכל אורום, הנמצאים בשושן הבירו, נמיד ג'ודול ועד כותו עוד משתה שבעת יומים, בחצר ג'ינת ביתן המהלך, חוקר פס ותחיל התוחוז בחב לבוץ, וארג'ומון על ג'לילי חשף, ועמודי שש מיטות זובו חשף, על ריצפת בהת ורושש ודר וסוחורת, ואשקות בכלי זוב החלים מכלים שונים, ואין מלכות רוב כי יד המהלך, ואשתיוק חדות אין אונס כי כן יסד המהלך, על כל רב ביתו לעשות קרסון איש ואיש ג'ו ושתי המלכור, עושתו משתי נושים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כתוב לב המלך ביועין, אומר למהומון ביזתו חרבונו ברתו ועברתו זתרו. אחר כך שבעת עשור איסים המשורתים עד פני המלך אחשוורוש, לא ביית ושתי המלכור לפני המלך בחתר מלכות להראותו עמים העשורים את יופיו, כי טוב את מראה היא ואת המוען המלכור ושתי לו בו בדבר המלך. אשר ביד עשור איסים היקסוף המלך מאוד, וחמותו בוער בו, ויאמר המלך להחכומים יודעי הועיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי עדות הודין והקרוב אלוב. קרשנו שתור עד מותו תרשיש מרס מרסנו ממוכון, שבעת צורי פורס ומודאי רואה פני המלך, היושבים ראשונו במלכות כדות מה לעשות במלכו ושתי,
על אשר לא עושתו התמה, אמר המלך אחשוורוש ביד הסוריסים, הוא יאמר ממוכו לפני המלך והסורים, לא על המלך לבדו עובתו ושתי המלכו, כי על כל הסורים, על כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכו על כל הנושים, לב זאת בעליהן בעיניהן, באומרו המלך אחשוורוש, אומר לו, ויאת ושתי המלכו לפונו ולובו, ויום הזאת אמרנו, שרות פורס ומודה ישר שומרו הדבר מלכו לכל שורי המלך וכדי ביזויון וכוסף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפונוב וכותב בדוטף הורס ומודה ולא יעבור אשר לא טובו ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותו ייתן המלך לראותו הטובו ממנו ונשמע פתרום המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבו היא וכל הנושים איתנו יקור לבעליהן למג'ודון ועד כותון ויתב הדבור בעיני המלך והסורים ויעש המלך כדבר ממוכון וישלח ספורים על כל מדינות המלך על מדינו ומדינו ככתובו ועל עם ועום כלשונו להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדבורים אוהלה כשוך חמת המלך אשוורוש זוכרת ושתי ואת אשר עושותו ואת אשר נרזרו להו ויאמרו נערי המלך משורתו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מרה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו עד כל נערו בתולות טובות מרה על שושן הבירו על בית הנושים על יד הרה סריס המלך שומר הנושים הנותון תמרו כהן ונערו אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבור בעיני המלך ויעזקן איש יהודי אויו בשושן הבירו ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר אורלו מירושלים ממג'ולו, אשר אורלתו עם יחוניו מלך יהודו, אשר אורלו נבוכדנצר מלך בובל ויהיו מנת הדסו. היא אסתר בדודו, כי אין לו אובוהם, והנערו יפת תואר, וטובת מרה ומותו ויהו ואימו. לקוחו מרדכי לא לבט, והיא בישום הדבר המלך ודודו. וביקובס נורות רבות על שושן הבירו, על יד הרוי ותילו כחסתר על בית המלך. על יד הרה איש אומר אנושים ותיטב הנערו לבינוב ותיסוחס עד לפונוב ויבהל את אמרוכהו את מונותהו לא תתלו ואת שווה הנערות הורויות לא תתלו מבית המלך וישנהו ואת נערותהו לטוב בית הנושים לא יג'ידו אסתר את עמו ואת מולדתו כי מרדכי ציוו להו אשר לא תג'ידו בכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנושים לא דעת שלום אסתר ומה יעושה בו וג'יעתו נערו ונערו לא בוא על המלך אחשוורוש מקץ היות לו כדות הנושים שנים עושו חודש כי כן אם לא ימים ארוכהן שישו חודשים בשמן המור ושישו חודשים בבסומים ובתמרוכי הנושים ובוזה הנערו בוא על המלך את כל אשר תאמר נותן לו לא בוא עמו מבית הנושים עד בית המלך בוער אביבו ובבוקר ישובו על בית הנושים שני על יד שעש ג'אז סריס המלך שומר הפיל להרשים לא תבוא עוד על המלך כי אם חופץ בו המלך ונקרוא בשם ובג'יעתו רסתר בת אבי חיל דוד מרדכי אשר לא כח לו לבת לא בוא על המלך לא ביקשו דבור כי אם אתה שר יאמר הרי סריס המלך שומר אנושים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואהו ותהי לא כח אסתר על המלך אחשוורוש על בית מלכותו בחודש או עשירי וחודש טבת בשנת שווה למלכותו ויהב המלך את אסתר מכל הנושים ותיסו חן וחסד לפונו מכל הבתולות ויורסם קטר מלכות בראשו וימליכהו תחת ושתי ויעש המלך משטרו לו לכל סורוב ועבודוב את משתי אסתר והנוחו למדינות עשו ויתן מסעת כיד המלך וביקובץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מג'ד את מולדתו ואת עמו כאשר ציבו עולהו מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושו כאשר הויתו בו בנו איתו ביומים הוהם ומרדכי יושב בשער המלך קוצר פרטון ואותר השני סוריסי המלך משומרי אסף ויבקשו לשלוח יוד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויג'ד לאסתר המלכו ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימוצא ויתולו שני המעץ ויכותב בספר דברי היומים לפני המלך אחר הדבורים או אלה ג'ידל המלך אחשוורוש את הומון בן המד אותו הרורי וינשאהו
ויוס עמד כיסו מעל כל הסורים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשר המלך, קורא עימו משתחו עם לאמון, כי כן ציוו לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחו, ויאמרו עבדי המלך אשר בשר המלך למרדכי, מדוע אתו עובר את מצוות המלך, ויקוברו מלוב יום, ויום ולא שומע להם, ויגידו לו המון לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד לו עם אשר הוא יהודי וירא המון, כן מרדכי קורא ומשתחו לו, וימלא המון חמו ויבז בעיניו, לשלוח יוד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המון להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי, בו החודש הוא ראשון וחודש ניסון. משנת שאתם עשרה למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא את ג'ורו לפני המון מיום ליום ומחודש לא חודש, שנים עשור וחודש אדור, ויאמר המון למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותך ובדותיהם שונות מכל עום, ותדותי המלך אינם עושים על המלך אין שוב על הניחומים, על המלך טוב, היא כותב לה בדום עשרת אלופים כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלך הולובי על ג'ינזי המלך, ויוסר המלך הטבעתו מעל יודו, ויתנו לו המון בן המדותו הרורי וצורר היהודים, ויאמר המלך לו המון, הכסף נותן לוך ועום לעשות בו כתוב בעינך, ויגורו סופרי המלך בחודשו ראשון, בשלוש עשור יום בו, ויכותב ככל אשר ציוו המון על החשדר פני המלך ועל הפחות, אשר על מדינו ומדינו ועל צורי עם ועום מדינו ומדינו ככתובו, ועם ועום כלשונו בשם המלך אשוורוש תכתוב, ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספורים ביד הורוצים על כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולבד את כל היהודים מנער ועד זוקן, תפנושים ביום אחד בשלוש עשור לא חודש, שנים עשור וחודש אדור ושלולום לא בוז, פצ'ר ענק עזוב לנותן דות בכל מדינו מדינו, ג'ולוי לכל הועמים להיות עתידים ליום הזה, הורוצים יוצאו דוחפים מדבר המלך ועדות איתנו בשושן הבירו, והמלך והמון יושבו לשתות, ועיר שושו נבוכו, ומרדכי יודע את כל אשר נעשו, ויקרע מרדכי את ברודו, וילבש שקו אפר, ויצא בתוכו עיר ויזעק, זעקו גדולו מורו, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לו בוא על שער המלך בלבוש סוק ובכל מדינו מדינו. מקום אשר דבר המלך ועדותו מג'יע, אבל ג'ודו ליהודים, מצום ובחי ומספד, שקו אפר יוצא לו רבים, ותובונו נהרות אסתר וסור יישאו ויגידו לו, ותתחלחל המלכומות, ותשלח ברודים להלביש את מרדכי. ולא סיר שקו מעולו, ולא קיבל, ותקרוא אסתר לתוך מסוריסי המלך, אשר עמיד לפונהו, ותצווהו על מרדכי, לא דעת מזה ועל מזה, ויצא התוך על מרדכי, על רחוב עיר אשר לפני שער המלך, ויג'ד לו מרדכי את כל אשר קורוהו, ואת פורוש את הכסף אשר אומר המון, לשקול על ג'ינזי המלך. ביהודים לאבדום את פצ'רן כתובדות אשר ניתון בשושון, להשמידום נותן לו להראות את הסר ולהג'יד לו, ולסבות עולה ולבוא על המלך להתחנן לו ולבקש מלפונו מלחמו, ויבוא התוך ויג'ד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לתוך. ותסווהו על מרדכי כל עבדי המלך והעם, מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישו אשר יבוא על המלך, על החוסר הפנימית אשר לא יגורה. אחת דותו לא מתלבד מאשר יושיט לו המלך, עד שרבית הזוהו וחויו, ואני לא נקראתי לו בוא על המלך זה השלושים יום, ויגידו לו מרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי לא הושיב על אסתר, אל תדמי בנפשך לימול את בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בועת הזאת רוח ועצו לא יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואתו ותוביך תובדו, ומי יודע אם לעת כה זאת הגעת למלכות, ותאמר אסתר לא הושיב על מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושון, וצומו עולי ואל תאכל ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, ג'מנים ונערותי עוצום כן, ובכן אבוא על המלך אשר לא חדות, וכאשר עובדתי אבותי, בו יעבור מרדכי, ויעז ככל אשר סיבתו עולו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית, ויחירות המלך את אסתר המלכו, עומדת בחוצר, ונוסו חן בעינוב, ויושת המלך לאסתר עד שרבית הזוהו ואשר ביודו, ותקרב אסתר ותג'ע בראש השרבית, ויאמר לו המלך, מלוך אסתר המלכו, ומבקו שותך עד חצי המלכות, וינוזן לוך ותאמר אסתר,
אם על המלאך טוב יבוא המלאך הומון היום על המשתעשר עושיתי לו ויאמר המלאך מה רואה את ההומון לעשות הדבר אסתר ויבוא המלאך והומון על המשתעשר עושתו אסתר ויאמר המלאך לאסתר במשתה היין מה שאלותך וינות הלוך ומה בקושותך עד חצי המלכות ותעוס ותען אסתר ותאמר שאל אותי ובגוש אותי אם עושה אותי חן בעיני המלאך ואם על המלאך טוב לא עושת את שאל אותי ולעשות את בקוש אותי יבוא המלאך והומון על המשתה אשר עשה לו עם ומוחורה עשה כדבר המלאך ויצא הומון ביום ההוא שומח וטוב לב וחירות הומון את מרדכי בשער המלאך ולא קום לא זו ממנו ואימו להומון על מרדכי חיימו ויתפק הומון ויבוא על ביתו וישלח ויובא את אוהבוב ואת זרה ששתו ויספר לו עם הומון את כבד עושרו ורוב בונוב ואת כל אשר ג'ידה לו המלאך ואת אשר ניסור על הסורים עבדי המלאך ויאמר הומון אף לא הביאו אסתר המלכו עם המלאך על המשתה אשר עושה אותו כמו אותי ורם למוחור אני קורא לו עם המלאך וכל זה איננו שואלי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלאך ותאמר לו זרה ששתו וכל אוהבוב יעשו עץ ג'ובו החמישים עמו ובבוקר אמור למלאך ויתלו את מרדכי עולוב ובוא עם המלאך על המשתה שומח ויתבד דובור לפני הומון ויעשו עץ בלילה ההוא נודע דו שנת המלאך ויאמר לו ויצפר זיכרונות דברי יומים ויהיו נקרואים לפני המלאך ואימו זכותוב אשר יג'יד מרדכי על ברטונו ואותרה שנאסור יסי המלאך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יוד במלאך אחשוורוש ויאמר המלאך מה נעשו יקור גדולו למרדכי על זה ויאמר ונערי המלאך משור הטוב לא נעשה עם עוד עבור ויאמר המלאך מבא חוסר והומון בו לחצר בית המלאך החיצונו למור למלאך לתוצת מרדכי על עץ אשר הכין לו ויאמר ונערי המלאך אלו והנה הומון עומד בחוצר ויאמר המלאך יבוא ויבוא הומון ויאמר לו המלאך מה לעשות בו איש אשר המלאך עובד ביקורו ויאמר הומון בליבו למי יחפוץ המלאך לעשות יקור יותר ממני ויאמר הומון על המלאך איש אשר המלאך חופץ ביקורו יוביאו לבוש מלכות אשר לובש בו המלאך והסוס אשר רוחב עולו במלאך ואשר ניתן קטר מלכות בראשו ונותון הלבוש והסוס על יד איש מסורי המלאך הפרטמים והלבישו אותו איש אשר המלאך חופץ ביקורו והרכיבוהו על הסוס ברחובו עיר וקורו ולפונו וכוחו יעושה לו איש אשר המלאך חופץ ביקורו ויאמר המלאך להומון מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברתו ועשה חן למרדכי היהודי היושב בשער המלאך אל תפל דובו מכל אשר דיברתו ויקח הומון את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחובו עיר ויקרא לפונוב כוחו יעושה לו איש אשר המלאך חופץ ביקורו ויושב מרדכי על שער המלאך והומון נדחף על ביתו אובל וחפוי ראש ויספר הומון לזרה ששתו ולכל אוהבוב את כל אשר קורו הוא ויאמרו לו חכום ובזרה ששתו אם יזרה היהודי מרדכי אשר אכיל אותו לנפול לפונוב לא זוכה לו כי נופל טיפול לפונוב עודו מדברים עמו מסור יישא המלאך יג'ירו ויבהילו לו ביאת הומון על המשתה אשר עושתו אסתר ויובו המלאך והומו לשתות עם אסתר המלכו ויאמר המלאך לאסתר ג'ם ביום השני במשתה היין מה שאלותך אסתר המלכו ותינו אותן לוך ומה בקושותך עד חצי המלכות ותרוס ותען אסתר המלכו ותאמר אם הוצאותי חן בעינך הוא המלאך ואם על המלאך טוב תינו אותן לי נפשי בשאלותי ועמי בבקושותי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולבד ואילו לעבודים ולשפחות נמכרנו אחרשתי כי אין עשור שובה בנזק המלאך ויאמר המלאך אשוורוש ויאמר לאסתר המלכו מי הוא זה ואיזהו אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש שר ואויב הומון הורו עזה והומון נבעת מלפני המלאך והמלכו והמלאך קום בחמותו ממשתה היין על ג'ינת הביטון והומון עומד לבקש על נפשו מאסתר המלכו כי רואו כי חולתו אלו ורעו מת המלאך והמלאך שוב מג'ינת הביטון על בית משתה היין והומון נופל על המיטו אשר אסתר עולהו ויאמר המלאך הרם לכבוש את המלכו עמי בבית הדובר יוסו מפי המלאך ופני הומון חופו ויאמר חרבונו אחד מן הסוריסים לפני המלאך ג'ם הנה הורס אשר עושו הומון למרדכי אשר דיבר טוב על המלאך עומד בבית הומון ג'ובו החמישים עמו ויאמר המלאך תלוהו עולו ויתלו את הומון על עץ אשר הכין למרדכי
וחמת המלאך שוכחו. נותן המלאך אשוורוש לאסתר המלכו עד בית הומון צורר היהודים ומרדכי בו לפני המלאך כי ידידו אסתר מוהו לו ויוסר המלאך הטבעתו אשר האוויר מהומון ואיתנו למרדכי ותוסם אסתר את מרדכי על בית הומון ותוסף אסתר ותדבר לפני המלאך ותיפול לפני רגלו ותבכו ותתחנן לו לאוויר את רועת הומון הוא הראורי ואת מחשבתו אשר חושב על היהודים ויושת המלאך לאסתר את שרבית הזו ותוקום אסתר ותעמוד לפני המלאך ותאמר אם על המלאך טוב ואם עושה תחן לפונו וחושר הדובר לפני המלאך ותובו אני בעינו וכותב לו שיבת הספורים מחשבת הומון בן המדותו הרורי בחודש השלישי וחודש סיוון בשלושה ועשרים בו ויכותב כחול אשר ציבו מרדכי אל היהודים ואלו החשדר פנים והפחות ועשורי המדינות אשר מהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאו מדינו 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 ככתובו ועמורום כלשונו ועל היהודים ככתובו מכלשונום ויכתוב בשם המלאך אשוורוש ויחתום בטבעת המלאך וישלח ספורים ביד הורוצים בסוסים רוחבי הורחש או החשטרונים בנהור המוחים אשר נותן המלאך ליהודים אשר בכל עריו עיר לגוהל ולעמוד על נפשום להשמיד ולהרוג ולבד את כל חיל עם ומדינו הצורים עוזום תפנושים ושלום לא בוז ביום אחד בכל מדינות המלאך אשוורוש בשלושו עושור לא חודש שנים עושור הוא חודש הדור פצ'ר ענק הטוב לנותן דות בכל מדינו מדינו ג'ולוי לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה לנוגע מאויביהם הורוצים רוחבי הורחש או החשטרונים יוסו מבוא לימוד חופים בדבר המלאך ודות ניתנו בשושן הבירו ומרדכי יוצאו מלפני המלאך בלבוש מלכות תחלת וחור ועתרת זוב ג'דולו ותכריך בוץ וארג'ומון ועיר שושון צועלו וסומחו היהודים ידו ושמחו וששון מכוח ובכל מדינו מדינו ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלאך ודותו מגיע שמחו וששון ליהודים משתאו יום טוב הרבים מעמי הורץ מתיידים כי נופל פחד היהודים עליהם ובשנים עושו חודש וחודש הדור בשלושה עשור יום בו אשר הגיע דבר המלאך ודותו לעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים ישלוט בוהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המו בשונאם נקהלו היהודים בעוריהם בכל מדינות המלאך אשוורוש לשלוח יוד בבקשי רותום ואיש לא עומד לפניהם כי נופל פחדום על כל העמים וכל שורי המדינות בו חשדר פנים והפחות ועושה המלאכו אשר למלאך מנסים את היהודים כי נופל פחד מרדכי עליהם כי רודול מרדכי בבית המלאך ושומעו הולך בכל המדינות כי איש מרדכי הולך ורודול ויקו היהודים בכל אויביהם הקת חרב והרג ועבדון ויעשו בשונאים כרצונם ובשושן הבירו הוררו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשנתו ואת דלפון ואת אספותו ואת פורתו ואת הדליו ואת הרידותו ואת פרמשתו ואת הריסאי ואת הרידאי ואת ויזותו עשרת בנאומון בן המדותו צורר היהודים הורו ובביזו לא שולחו את יודום ביום ההוא בו מספרו הרוגים בשושנן לפני המלאך ויאמר המלאך לאסתר המלכו בשושן הבירו הוררו היהודים אבד 500 איש ואת עשרת בנאומון בשור מדינות המלאך מה עושו ומה שלא תכו אינו זן לך ומה בקושו תכו ותעוש ותאמר אסתר אם על המלאך טוב אינו זן ג'ם מוחור ליהודים אשר בשושון לעשות את כדות היום את עשרת בני אומן יתלו על העץ ויאמר המלאך לעשות כן
ותינות ענדות בשושון, ואת עשרת בני אומון תולו, ויגואלו יהודים אשר בשושון, ג'ם ביום ארבו עשור לחודש אדור, יהרגו בשושון 300 איש, ובביזו לא שולחו את יהודו ומושור היהודים אשר במדינות המלך, נגהלו ועומד על נפשום, מנוח מאויביה מורג בשונאם, 75 עולף ובביזו לא שולחו את יהודו, ביום 13 לא חודש אדור, ונוח בארבו עשור בו, ועשו אותו יום משתר ושמחו, והיהודים אשר בשושון נגהלו ב13 בו, ובארבו עשור בו, ונוח ב15 בו, ועשו אותו יום משתר ושמחו, על כן היהודים הפרוזים היו שווים בורי הפרוזות, עושים את יום ארבו עשור לו חודש אדור, שמחו ומשתר יום טוב ומשלוח מונות יש לרעהו, ויכתוב מרדכי את הדברים הורלה, וישלח ספרים על כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הגרובים או רחוקים לקיים עליהם, להיות עושים את יום ארבו עשור לו חודש אדור, ואת יום 15 בו בכל שונו ושונו כיומים, אשר נוחו בו העם היהודי מאויביהם, והחודש אשר נהפך לו המיורון לשמחו, ומאבל ליום טוב לעשות אותם, ימי משתה ושמחו, משלוח מונות איש לרעהו, מתונות לא אביונים, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כותב מרדכי עליהם, כי המון בן המדות הוא ארורי צורר כל היהודים, חושב על היהודים לאבדום, ויפיל פורו הג'ורו להומו מול אבדום, ובוא לפני המלך אומר עם הספר, יושוב מה חשבתו הורעו אשר חושב על היהודים על ראשו, ותולו אותו ודבונו על אורץ על כן, קוראו ליומים הועל הפורים על שם הפור, על כן על כל דברי הויג'רת הזאת, ומורו על כוחו ומוהיג'י עליהם, כי אמו וקיבלו היהודים עליהם על זרום, ועל כל הנילויים עליהם, ולו יעבור להיות עושים עד שני היומים הועלה, ככתובו מכי זמנו בכל שונו ושונו, והיומים הועלה נזכורים הנערסים בכל דור ודור, משפחו ומשפחו מדינו מדינו ועיר ועיר, וימי הפורים הועלה לא יעברו מתוך היהודים, וזיכרום לא יוסוף מזרום, ותכתוב אסתר המלכו ותביא חיל, ומרדכי היהודי, עד כל תוקף לקיים את איג'רת הפורים הזאת השנית, וישלח ספורים על כל היהודים על שבעה עשרים ומאה מדינו, מלכות אחשוורוש דברי שלום ועמת, לקיים את ימי הפורים הועלה בזמנם, כאשר קיים עליה מרדכי היהודי ואסתר המלכו, וכאשר קיימו על נפשום ועל זרום, דברי הצומות וזעקותו, ומה אמר אסתר קיים, דברי הפורים הועלה ונכתוב בספר, ויושם המלך אחשוורוש מס על הור הצבי היום, וכל מעשה תוקפו ובורותו, ופורשת ג'דולות מרדכי, אשר ג'ידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי היומים למלכי מרדכי ופורוס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, ורודו ליהודים, ורצוי לרוב אחו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרעו. תוארנו אלוהינו מלך העולם ואל הרוב הטריבנו ואדון הדיננו ואנוכם התקמותינו המשון ג'מו לכל אוהב נפשנו ונפרולנו מצורנו ברוך אתו אדונו יואל הדפרול עמו ישראל מכל שוריה מואל המושיעה אורו אמון אורו אמון אורו אמון ברוך מרדכי ברוך מרדכי ארורו זרש ארורו זרש ארורו זרש ברוך אסתר ברוך אסתר ברוך הוא אסתר ארורים אויבים ארורים אויבים ארורים אויבים ברוכים ישראל
ברוכים ישראל, ברוכים ישראל, ברם חרבונו זכור לטוב.